היום, ללא קרבה משפחתית, חשוב לי להבהיר, אחת מהמעדניות המצליחות ביותר שפועלות בארץ כבר שנים ארוכות, ואני רוצה להגיד, שוב, כמו שאמרתי קודם, לא חייבים שכל שולחן החג יהיה עבודה מאומצת, מטורפת שלכם. אפשר להחליט על דברים מסוימים שאתם עושים להם אאוטסורסינג. זה חכם, זה גם כיף, וגם עוד משהו לדבר עליו בשולחן המשפחתי. אז אני רוצה להציג את אלרן גולדשטיין, הבעלים של המעדניה של גולדשטיין, שהיא באמת אחד מהמקומות היותר איכותיים לאוכל מוכן, אבל כזה שהוא גם ביתי ומזין ובאמת טעים. אז תספר לנו על המקום שלכם. 13 שנה. מכיר? זהו, 13 שנים אתם פועלים. זה המספר, אני גם לא מאמין. הגיל של הבן שלי. אז תספר עליכם. אז קודם כל המעדניה של גולדשטיין, אנחנו מתמחים באוכל מוכן. זה בעצם הבידול שלנו. מעבר לנקליקים, גבינות שנמצאים בכל מעדניה, האוכל המוכן, זו גולת הכותרת. אנשים מגיעים, במיוחד האוכל המוכן,